לכם, אנחנו עם מהדורת החדשות של ערוץ כנסת, ופותחים תחילה עם משבר הקורונה, הגל השני. מוקדם יותר התייחס ראש הממשלה לעלייה מתמשכת בתחלואה בנגיף קורונה, וטען כי כל התחזיות קודרות, וכי אם הציבור לא יקפיד על המרחק וחבישת מסכות, וישנה את ההתנהגות שלו, אנחנו נביא על עצמנו את השבת הסגר. לפני שעה קלה התייחס מנכ״ל משרד הבריאות החדש פרופסור חזי לוי, גם הוא לנושא, הנה הדברים. באשר לסגר, אני לא חושב שאנחנו צריכים ללכת לסגר. גם הממשלה עדיין לא מדברת את הסגר. אבל, ופה אבל, ופה זה גם קריאה לחבריי אזרחי ישראל. הדבר הוא בידינו. נכון, אנחנו חיים עם המחלה. המחלה לא נעלמה. אבל אנחנו יכולים לה. ואנחנו יכולים לפעול במשנה זהירות. וההקפדה על מה שאמרתי, ובעיקר המסכה ושמירת הריחוק, היא. אלו הדברים שישמרו עלינו מפני הסגר. אף אחד מאיתנו לא רוצה לחזור לסגר. מצטרף אלינו עכשיו פרופסור ארנון אפק, המשנה למנהל המרכז הרפואי שיבא תל השומר, לשעבר מנכ״ל משרד הבריאות. שלום לך, אדוני. שלום, ערב טוב. ערב טוב. כולם מתייחסים לגל השני בו אנחנו נמצאים. ראש הממשלה נתניהו מתייחס לתחזיות קודרות, כך לפי דבריו. האם כך המצב? תראו, קשה להעריך האם אנחנו נמצאים בגל השני או המשכו של הגל הראשון, ואני לא חושב שזה רלוונטי. מספר החולים הולך ועולה. נכון שהם כרגע חולים קלים, ואולי מכיוון שיש יותר צעירים שנדבקים, ושיעור החולים הקשים הוא יחסית נמוך, וטוב שכך, אבל מה שכולם חוששים, שבסופו של דבר המספרים יהיו כל כך גדולים, שגם אם מדובר באחוזים קטנים, יהיה לזה השפעה מאוד גדולה, ויסכן חיי אנשים, ואת זה אנחנו רוצים למנוע. אתמול פורסם דוח של אמן, אגף המודיעין, כי בחודש הבא, חודש יולי, נראה מספר נדבקים גבוה והתפרצות חריפה, ומהצד השני, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור גרוטו, טוען כי אין לחזור להסגר. אז מה הפתרון לדבר הזה? איך אנחנו באמת מונים את ההדבקה ההמונית הזאת, שזה לא הסגר? לצערי הרב, אין לנו איזה ניסים ונפלאות, ולא משהו שלא הומצא בעבר, לפחות עד שלא יימצא חיסון. והדברים הם הכי פשוטים בעולם, ודיבר עליהם גם פרופסור לוי. מסכות, ריחוק חברתי, היגיינה, עבודה מהבית, מניעת קבוצות גדולות של אנשים במקום סגור, יש לנו יתרון שבכל זאת שאנחנו עכשיו נמצאים בקיץ ואפשר לייצר את ההתקהלויות במקום פתוח ומרוחק זה מזה. אין ניסים ונפלאות בנושא הזה. כן, אבל איך אפשר למנוע מרחק, אתה יודע, לשמור על מרחק באולמות אירועים סגורים, בקניונים, בסופרים? איך אפשר לעשות את זה? זה משהו שהוא לא אפשרי, ואנחנו רואים את זה, אני ואתה וכל הצופים שלנו, שזה לא עובד. אז קודם כל מאוד חשוב, למשל, שנשים מסכות. זה, אין בזה מניעה ואין עם זה בעיה, למעט שאנשים לא כל כך עושים את זה. ובית, לנסות בכל זאת לשמור על מרחק. תור יותר ארוך. תראו, אין כאן, לצערי הרב, אין איזה דרכים נפלאות שנמצאות בידי מישהו בעולם שיכולות למנוע את זה. רק הקפדה על המעט כללים האלה, שהם כללים מאוד בסיסיים. התפרסם לפני 3 ימים מאמר בעיתון מספר 1 בעולם המערבי, ברפואה, נקרא New England Journal of Medicine. ועברתי עליו, מדבר על החזרה לעבודה. הוא משתמש בדיוק באותם כללים, הוא כמובן מוסיף את נושא הבדיקות שהן מאוד מאוד חשובות, ויכולת איתור הנשאים, החולים, נשאים, ומיד לעצור את שרשראות ההדבקה. אתה חושב שיש לבדיקות חשיבות? כי אנחנו רואים שנציגים במשרד הבריאות, הדרג המקצועי, לא היה סבור שיש חשיבות לדבר הזה. אני משוכנע שיש בבדיקות חשיבות, אבל זה לא רק בדיקות, זה בדיקות עם תשובות מהירות לאנשים ותחקירים אפידמיולוגיים מהירים. זה שילוב של מספר תהליכים שחייבים להיות. אז פרופסור אפק, אני חייב לשאול אותך, היית מנכ״ל משרד הבריאות, למה זה לא קורה? למה מי שרוצה בדיקה, מי שצריך, זקוק לבדיקה, מחכה 3 ימים לקבל את הבדיקה, ואז הוא מחכה ל3 ימים נוספים עד לתוצאה של הבדיקה, שבוע עובר, והוא לא יודע אם הוא נדבק, אם הוא נסע בנגיף הזה. למה זה לא קורה?
אני לא יודע לענות לך, כיוון שאני כבר לא נמצא היום במשרד הבריאות, אבל אני מניח שהמערכות של המשרד ושל קופות החולים והיכולת לתת תשובות לא מספיק מיומנות ולא מספיק מוכנות כדי להחזיר תשובות מהירות, אבל זה לא אומר שלא צריך לעשות את זה, זה אומר שצריך לעשות עוד מאמצים כדי להגיע למקום הזה. אנחנו יודעים שהלימודים מסתיימים, התיכונים מסתיימו, אבל ביסודי והגנים עוד ימשיכו עד ה-30 ביוני, ואז בית הספר של החופש הגדול. מה צריכים לעשות הילדים או ההורים שלהם? לשלוח אותם לבית הספר או להישאר בבית? אתה יודע, בתקופה הזאת שאין קפסולות, נכנסים ביחד לכיתה של 30 ילדים? זה נושא מאוד מאוד מורכב ומאוד בעייתי, אתה צודק. מערכת החינוך צריכה גם היא לעשות סוויץ'. אמר בצדק פרופסור לוי, אנחנו רוצים ללמוד לחיות עם הקורונה. עכשיו, כדי לחיות עם הקורונה, צריך להיערך אחרת במערכת. ומה הכוונה? קודם כל, חלק מהלימודים צריכים להיות בצורה מכוונת, דרך זום. ואז מגיעים פחות תלמידים בזמן נתון ברמת בית ספר, אפשר לחלק אותם על שטח יותר רחב. אין, באמת, לצערי הרב, אין לנו שום ניסים ונפלאות, ואין אף חכם גדול שיודע יותר מאחרים. רק common sense, למלא הוראות ולעשות הכי טוב שאנחנו יכולים. פרופסור אפק, עכשיו כשאתה מסתכל על התנהלות משרד הבריאות בצורה החדשה שלו, עם מנכ״ל חדש, שר חדש, מה אתה יכול לומר? לאחל להם הרבה מאוד בהצלחה. השיטה שלהם שונה, הדרך שלהם שונה, צריך לומר. הכי טוב שאפשר. הדרך שלהם שונה, לטובה, פחות? תראו, התקופה שונה. אתם יודעים, מאוד קל היום לשפוט לעבר, אנחנו יודעים הרבה יותר, מוכנים הרבה יותר, ולכן, וגם יש לנו היום שיקולים של משק, שיכולנו בשלב הראשון להגיב בצורה מאוד דרמטית, כמדינה אני מדבר. כן. היום זה הרבה יותר קשה, צריך לזכור שיש מופעלים, משפחות, אנשים גם רואים את החסכונות שלהם, צריך להסתכל על התמונה הכוללת. היום האתגר לפני מקבלי ההחלטות, קובע המדיניות, הממשלה, הוא הרבה הרבה יותר גדול. כן. אבל צריך גם שאנחנו אזרחים נהיה יותר אחראים מתוך תפיסת עולם של ערבות הדדית. אנחנו גם צריכים להכין את המערכות. למשל, בתי החולים לא קיבלו תקנים לרופאים, לאחיות, כדי שנוכל להכין גיבוי למערכת, שאם נגיע למונשמים נוכל לטפל בהם ובחולים הרגילים. פרופסור... גם את זה לצערי עוד לא קיבלנו. כן, פרופסור אפק, ההחלטה, כמי שהיה מנכ״ל משרד הבריאות, ההחלטה לא לנקוט בצעדים נגד פרופסור גרוטו מקובלת עליך? אני נמנע מלשפוט אחרים, אבל כמו תמיד צריך להבין שהתמונה היא מאוד מאוד מורכבת. אני חושב שאיתמר כתב מכתב בגילוי לב, הוא קודם כל התנצל והסביר מה הוא עשה נכון, מה הוא עושה לא נכון. אין לי את כל החומרים מול עיניי, אני בטוח שפרופסור לוי שקל את הכל. וצריך להיזהר, אתה יודע, אנחנו נוהגים מיד לעלות אנשים על המוקד. פרופסור גרוטו, גם אם הוא טעב, הוא מול הודעה שהוא טעה, יש עדיין זכויות עבר, ולצלוב אנשים, להעיף אנשים ולהביא אחרים במקומם, חסרי ניסיון, זה לא השיטה תמיד הנכונה ביותר. צריך לנהוג באחריות, וטוב שאנשים לוקחים אחריות עליהם, על מעשיהם, איפה שהם טעו, ומתנצלים על כך, זה בסדר גמור. לא צריך לתלות אנשים בכיכר המרכזית של העיר כדי לשעשע. פרופסור ארנון אפק, המשנה למנהל מרכז הרפואי שיבא, דברים ברורים. תודה רבה לך, ערב טוב. גם לך, ושנהיה כולנו בריאים. אמן. אנחנו עוברים לנושא הסיפוח הבוקר, שיש הקימו משמרת מיכל ממשרד החוץ, שמתקיימה ישיבת הממשלה. בואו נשמע את הקולות משם. כולנו כאן כדי שמורשת הריבונות תישאר, כדי שהממשלה הנוכחית, כדי שראש הממשלה הנוכחי בנימין נתניהו ישאיר כאן מורשת של ריבונות. אנחנו לא רוצים שהוא ישאיר מורשת של מדינה פלסטינית. אנחנו לא רוצים שהוא ישאיר מורשת של הקפאת בנייה ושל יישובים מבודדים. אנחנו רוצים שנתניהו ישאיר את המורשת של הריבונות ולא מורשת של מדינה פלסטינית או של הקפאה. וזה המסר שלנו. אל תחשוש, אל תפחד, אל תיכנע לשמאל, אל תיכנע לערבים, תחיל את הריבונות מלא מלא כמו שצריך.
דיברנו בהתחלה על הקמפיין של תנועת רגבים נגד הסיפוח, ובסופו הקמת מדינה פלסטינית. ראינו עכשיו את ראשי מועצת יש"ע מפגינים, הפגנות שונות, מחאות שונות, כולם באותו נושא. מצטרף אלינו חבר הכנסת עוזי דיין מהליכוד, שלום. שלום וערב טוב. ערב טוב, התאריך היעד, ה-1 ביולי, ממש נמצא מעבר לפינה, ואנחנו רואים את המחאה הולכת וגוברת. גם מימין, גם משמאל, לזרמים שונים. מה יהיה? אנחנו מרגישים את הלחץ? נתניהו מרגיש את המחאות האלו? ודאי. אנחנו מאוד קשובים בכלל למה שהעם אומר, בטח לחלק הימני יותר. חבל גם שבמצב כזה אין יותר לחיזוק בחלק הימני. אני מבין את האנשים, למשל את מנסה על מה שהם נאבקים, אבל צריך לזכור שבסופו של דבר יש לנו פה הזדמנות, ומה שנהיה יותר מאוחדים גם בשירה מה אנחנו רוצים להשיג, אז כך עדיף. זה שבוע... ומה רוצים להשיג, חבר הכנסת דיין? תראה, במצב הזה צריך לזכור, לכנסת, לממשלה, מביאים הסכם, לא מביאים מסע ומתן. הם בעצם מדברים על הסוגיות של המסע ומתן. המסע ומתן... אכן מגיע לנקודה מאוד חשובה. למה? כי אנחנו רוצים הסכמה עם האמריקאים. דרך אגב, אנחנו רוצים בעיקר כמעט רק הסכמה עם האמריקאים. לגבי האחרים, כמה שתהיה יותר הסכמה, יותר הידברות, אני מדבר ירדנים, פלסטינים, מצרים וכולי, טוב, אבל באמת חשובה לנו הסכמה עם האמריקאים, ואנחנו רוצים להשיג מהם את מה שאפשר. כמה שנהיה מלוכדים יותר, כך כן ייטב. עכשיו, מה אנחנו רוצים לעשות בעצם? להכיל ריבונות על כל מה שניתן. לא ייתנו לנו את כל מה שאנחנו רוצים, אבל אנחנו רוצים הרבה, ואנחנו רוצים... ומבחינתך אין בעיה שבסוף בסוף תקום מדינה פלסטינית? בסוף בסוף לא תקום שום מדינה פלסטינית. אבל כרגע התוכנית האמריקאית... אתה אומר את זה בביטחון, חבר הכנסת דיין. נכון. אני עוסק בביטחון, אני אומר את זה בביטחון. כן. זה שלב להגיד דברים בביטחון ולעמוד עליהם. מה אנחנו רוצים לעשות עכשיו? אנחנו רוצים להכיל ריבונות על כל מה שניתן. אנחנו רוצים בחלק שלא יסוכם שיש בו בשלב הזה ריבונות ישראלית, לא לשנות את המעמד של שטחי C. כלומר, לא לאפשר לפלסטינים לבנות שם ולשנות את השטח, ומצד שני, לשמור על הזכות שלנו לפיתוח תשתיות בעיקר, גם בחלק שהוא לא בריבונות שלנו, שהוא C. מה זה תשתיות? תחבורה, חשמל ומים. לעמדה הזאת שהצגתי עכשיו, יש רוב בציבור ויש רוב בכנסת. ולכן, לא כדאי לבזבז את הזמן עכשיו במה שמועצת יש"ע עושה, ואומרת כמה שאני אציג עמדה יותר תקיפה ויותר קיצונית, אז בסוף יזכרו ככה שאני אמרתי את זה. ישבת איתם? יצאת אליהם לאוהל המחאה? להגיד להם את הדברים האלו שאתה אומר לנו עכשיו? אני לא עוסק בזה. אני הייתי בבקעת הירדן ביום חמישי, חצי יום שלם, עם השומר החדש, עם סגירה, איך השומר החדש מתחיל לפעול בבקעת הירדן, תחת ההנחיות ולטובת מה שראש מועצת יש"ע, שהוא גם ראש מועצת בקעת הירדן, ערבות הירדן, דוד חייני מכתיב. ככה עושים ריבונות ציונית מעשית. כן, חבר הכנסת דיין, אמרת שאתה מבין בביטחון, כולנו יודעים שאתה מבין בביטחון, ואנחנו שומעים גם את הערכות שסיפוח, גם אם זה חלקי, יגרור תגובת נגד מהעולם, מהרצועה, מהרשות הפלסטינית, וכמובן מירדן. אין חשש? אתם לא מתייחסים לדבר הזה בכלל? א', אנחנו מתייחסים לכל דבר, כי אנחנו נמצאים באזור שתמיד צריך להיות מוכן לדברים שונים. קודם כל, אני אגיד רק במילה אחת, כדי שלא נחזור ונתווכח על זה כל הזמן, זה לא סיפוח. סיפוח זה שאתה לוקח תחת שליטתך משהו ממדינה אחרת או שלא שייך לך. אנחנו מחילים ריבונות. עכשיו, מה יקרה עם האחרים? ניקח למשל את הירדן, אם הייתי ראש הוועדה הביטחונית במסע ומתן עם ירדן, אני מכיר היטב את כל הצדדים. הירדנים לא ישברו את הכלים, כי הם יודעים שאנחנו לא רק מקבלים מהם ביטחון, אלא נותנים להם בעצם ביטוח לאומי ביטחוני למשטר. דבר שני, הדבר האחרון שהירדנים רוצים זה את הפלסטינים יושבים על ה... גבול איתם על הירדן.
ודבר שלישי, הירדנים לא ישברו הבנות וכולי עם האמריקאים, לא מבחינה מדינית וגם לא מסיבות כלכליות. ולכן יש בזה מתח, יהיה בזה מתח, יגידו דברים, לא צריך לפחד מהם, כי יש לנו הזדמנות עצומה, ואנחנו עושים את הבתנאים ביותר טובים. חבר הכנסת דיין, מחלוק... בעיקרון איתנו. אנחנו יודעים שיש מחלוקות רבות בנושא החלת ריבונות, בנושא בין הליכוד לכחול לבן. אתה יכול לומר שגנץ ואנשיו איתכם בסיפור הזה? אני לא יודע, כי אני לא הבנתי עד הסוף את העמדה של כחול לבן, והם קצת מחכים לראות את התוצאות, כאילו את המפה וכו'. אני רוצה להגיד לכחול לבן, בשביל זה הצטרפתם לממשלת אחדות, אנחנו מקיימים אותה, לא תמיד זה פשוט, תהיו מסקנתיים בעניין הזה, ותזכרו גם תמיד שאנחנו, הליכוד, יש לנו רוב לא רק בציבור, אלא גם בכנסת, לעמדה הזאת, גם בלי כחול לבן. אני מאוד מאוד מקווה שזה לא יקרה, כמו שקיוויתי גם שימינה תצטרף, אבל בסך הכל העמדה הזאת של ריבונות ישראלית לגבול מזרחי וביסוס ההתיישבות, יש רוב גם בכנסת, רוב פרלמנטרי. חבר הכנסת עוזי דיין מהליכוד, אנחנו עוד נמשיך לדבר רבות על נושא החלת הריבונות. תודה רבה לך שהצטרפת אלינו הערב. כל טוב, ותמיד לזכור, בריאות, אחידות, ריבונות. יפה, סלוגן יפה. פוליטיקה עכשיו, אם לא עסקנו בפוליטיקה עד עכשיו, היום התכנסה ועדת שרים לענייני חקיקה, שם אושרו מספר הצעות חוק, ביניהם הצעות חוק לאי הפללה ולגליזציית הקנאביס. מיד נשמע אם זה יתבשל לכדי חוק בסופו של דבר. הוועדה דחתה את חוק היועמ"שים וחוק האוסר המרה, דיברנו על זה קודם לכן, על כל זה ועוד נרצה לשמוע מכתבנו יניר קוזין, שלום. שלום, אדוני ולימלך. עשה לנו סדר מוועדת השרים. כן, טוב, אז כפי שציינת, שני החוקים, איך נאמר, המעניינים ומעוררי המחלוקת, נאמר כבר בתחילה, הנוגעים לשימוש פרטי בקנאביס, אושרו בוועדת שרים לענייני חקיקה, אבל לאט לנו עם החגיגות, או לפחות למשתמשי הקנאביס, לאט להם עם החגיגות, כי זה עוד, יש עוד דרך לעשות. אמנם כאשר הצעת חוק מאושרת בוועדת שרים לענייני חקיקה, מובטח לה סוג של רוב קואליציוני וגם קידום מעט יותר מהר, אבל לא במקרה הזה. הצעת החוק תעבור לקריאה ראשונה, לאחר מכן היא תחזור לוועדת השרים לתיקונים נוספים, מה שיכול לתקוע את התהליך עוד קצת, ולאחר מכן תהיינה כמובן התייחסויות של הציבור, וזה ייקח עוד כמה חודשים, כך שהתהליך הוא ארוך, ולכך נוסיף את ההתנגדות העזה שנשמע גם מהחרדים. חקיקה, כן, מצד החרדים, ספציפית מהשר ליצמן, שאמר שמדובר בסם מסוכן, וכל עוד מדובר שר הבריאות לשעבר, כן. בהחלט. כל עוד מדובר בשימוש רפואי, אז זה בסדר, אבל שימוש פרטי יפגע בנוער. יצטרף אליו גם השר רפי פרץ, שגם הוא עשה איזושהי הבדלה בין הצעת החוק של שרן השכל, שדיברה על כך, על אי הפללה למשתמשי קנאביס, לעומת הצעת החוק של רם שפע, שמדברת בעצם על לגליזציה. הוא גם הצביע נגד זו ובעד זו, ובכל מקרה התהליך עוד ארוך. טוב, יניר, נעבור למשהו שמסיר, אתה יודע, את הרשתות ובכלל עלה לכותרות בשעות האחרונות. ועדת הכספים של הכנסת צפויה מחר לאשר את ההוצאות על מעון ראש הממשלה החליפי, השוואת שכרו לראש הממשלה בפועל. אז למרות כל ההכחשות, הנושא הזה יוצא לדרך, אבל גנץ מבקש לא לקבל את זה. נכון. קודם כל, למיטב הבנתי, הדיון יתקיים ביום שלישי, ובכל מקרה, בינתיים הדיון מתקיים, כאשר ההצעה מדברת, רק נאמר לצופים שלנו, ועדת הכספים, סליחה, היא מתייחסת לתנאיהם ושכרם של השרים, ובגלל זה היא מתעסקת עם העניין הזה. בכל מקרה, שיש שם פוליטיקאים, כן? צריך לזכור את העניין הזה. ובכל מקרה, הנושא מדבר על השוואת התנאים גם של המעון, גם של השכר, גם של הרכב. כמה, נאמר, שעה לאחר שבעצם יצא הנוסח של ההצעה הזאת, משחרר בני גנץ הודעה, מכתב ששלח יושב ראש ועדת הכספים גפני, ובו הוא מציין כי הוא מוותר על המעון לראש הממשלה החליפי, המעון הרשמי לראש הממשלה החליפי. הוא אומר, אני אשאר בביתי הפרטי, ומתוך שכך אינני זקוק גם להוצאות על חשבון המדינה על המעון החליפי, מכיוון שאני לא אעשה בו שימוש, אלא במעוני הפרטי, לא לי ולא למשפחתי. גנץ לא מציין את עניין הרכב, האודי 8 המוכרת לנו, השיירה מלווה אותו, במקרה הזה גנץ משאיר את האופציה הזאת,
אבל צריך להגיד את האמת, הלחץ מופעל כרגע על ראש הממשלה המכהן נתניהו, מכיוון שהיו מי שתדרכו מצד הליכוד, שמי שדרש את כל הדרישות הללו של מעון חליפי וכל הדברים האלה היה גנץ עצמו, אבל גנץ כאמור עכשיו אומר אני לא רוצה את זה ומבטר. בינתיים מצידו של ראש הממשלה נתניהו יצא איזושהי הודעה שמתייחסת לסעיף אחר, שקשור לפטור ממס לכל מיני שירותים שמקבל ראש הממשלה, אבל לא התייחסו לעניין העקרוני. כלומר, האם נתניהו מוותר על המעון הרשמי לראש הממשלה החליפי? האם הוא מוותר על האפשרות לאחסן את תכולתו הפרטית על חשבון קופת המדינה? האם הוא מוותר על האפשרות לעשות הובלה של כל הציוד שלו אל המעון החליפי שלו גם הוא על חשבון המדינה? כל הדברים האלה נתניהו לא התייחס, עדיין לא התייחס. מעניין לראות האם ישמור על שתיקה, ובכך נוכל להבין שמי שבעצם ביקש את הסעיף הזה שמדבר על השוואת תנאי ראש הממשלה לראש הממשלה החליפי הוא נתניהו, או שאולי הלחץ התקשורתי יפעל גם עליו. יעניר, לסיום, מבקר המדינה הודיע ערב כי הוא לא יפתח בבדיקה בעניין היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. הדברים מגיעים לאחר בקשתו של חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד לחגור את היועמ"ש. נכון, בעצם מתניהו אנגלמן מודיע שבעצם הדברים כבר נבחנו גם ברמה האתית, גם ברמה החקירתית, ולכן אין מקום מבחינתו כמבקר המדינה לפתוח את העניין הזה. איך לומר, זה מבחן הראשון של מתניהו אנגלמן נגד הבייס, או נגד מי שמינה אותו, שזו הקואליציה או גוש הימין. גם כבר הוא מקבל התקפה מצידו של חבר הכנסת קרעי, שאומר שהמבקר מועל באמון הציבור בכך שהוא לא פותח את הבדיקה נגד מנדלבליט, אבל זה בהחלט מסמן לך כיוון גם למה תעשה המשטרה עם המבקר, איננו מוצא מקום לפתוח מחדש, גם הפרקליטות לא, אז כנראה שהסיפור הזה של מנדלבליט, לפחות מבחינתו, מאחוריו. יניר קוזן, תודה רבה. נדב אלימלך, תודה לך. אז אמרנו היום שוועדת השרים אישרה את הצעות החוק במטרה לקדם אי הפללה של שימוש בסם הקנאביס לצריכה אישית. הצעת חוק שעוברת בהסכמת כחול לבן והליכוד, שחברי הכנסת שרן השכל ורם שפע, המפלגות הגדולות בקואליציה מסכימות כאמור, הקטנות, החרדים, מתנגדות. שר הבריאות לשעבר ליצמן אמר כי אם מישהו צריך תרופה שייקח מרשם, ויש מי שבאופוזיציה דווקא שמחים והתמחו בהצעות החוק האלו. אחת מהן היא חברת הכנסת תמר זנדברג ממרץ, לשעבר יושבת ראש ועדת הסמים של הכנסת. שלום תמר. תמר, את איתנו? אז תמר מיד תצטרף אלינו. כאמור, זה הנושא, נושא מאוד חם שעולה היום אל שולחן ועדת השרים. ועדת השרים כאמור מאשרת. יש מי שאומרו שהסם הזה, סם הקנאביס, הוא פתח לדלת לסמים קשים. מיד תצטרף אלינו תמר זנדברג, אבל אנחנו נלך אל אני זובידה עכשיו, שמיד אחרינו בשעה 8 בדיוק יפתח כאן תוכנית מיוחדת של משכן לילה. שלום אני. ערב טוב נדב, מה שלומך? מצוין, אז במה מדובר? תוכנית חשובה היום, אני מבין. היום... כמו תמיד, צריך לומר. נכון, יפה, תודה נדב, תודה רבה. נכון, משכן לילה חשוב לראות כל פעם, בראשון, שלישי וחמישי, בין 8-9, ממש כאן, באפיק 99, וגם בפייסבוק לייב ובטוויטר. אבל היום יש לנו יום מיוחד, אנחנו נעסוק שוב פעם בחטיפת ילדי תימן, מזרח והבלקן. אנחנו ננסה להבין איך זה יכול להיות שהשר לביטחון הפנים, צחי הנגבי, נורית קורן ועוד רבים אחרים אמרו יש דברים בגו, היו פה דברים ועדיין לא נמצא פתרון מסודר לבעיה, והמשפחות עדיין עומדות בפני שוקת שבועה, אין ילדים, אין קברים, ואנחנו עומדים ומסתכלים על אחת מהפרשות החשוכות ביותר בתולדות מדינת ישראל. היום אצלנו אנחנו נדון באספקטים שונים של הבעיה, כולל גם בית משפט. פרשה, שוב צריך לומר, פרשה חשובה, פרשה שהסירה את המדינה אז בימיה הראשונים ומסירה אותנו עד היום, 70 שנה לאחר מכן. הכנסת פותחת, מאשרת, חברת הכנסת נורית קורן רצה ומתרוצצת כאן לפתוח את הדבר הזה, מקימים ועדה, ראש הממשלה נתניהו אומר שצריך לפתוח, אבל זה לא קורה עד הסוף. לא, גם ראש הממשלה בנימין נתניהו, יש לומר, הוא אחד מאלה שחתמו על החיסיון, ולא לפתוח את הארכיונים, אנחנו נצטרך לדון בזה היום בתוכנית שלנו. טוב, אני בשעה 8 כאמור, משכן לילה, אנחנו מיד אחרינו. תודה רבה לך. תודה. אנחנו חוזרים עכשיו לתמר זנדברג, חברת הכנסת ממרץ, לשעבר יושבת ראש ועדת הסמים של הכנסת. תמר, שלום. היי, ערב טוב. יו, ערב טוב. אז מדובר בהישג שהצעות החוק האלו עברו בוועדת השרים לענייני חקיקה? כן, חד משמעית, הישג משמעותי, הישג שנאבקים עליו לא מעט אנשים, לשמחתי אני ביניהם,
כבר לא מעט שנים, וכמו בכל מהפכה וכמו בכל שינוי חברתי, זה לאט לאט מגיע, ובסוף זה נופל, ואני מקווה, תראה, יש עוד דרך, כן, זה רק קריאה טרומית, ושם יש הרבה התניות וכולי, אבל אין ספק שזה צעד ענק קדימה. זה צעד ענק, כמו שאת אומרת, למי שתומך, אבל עדיין יש מי שמתנגדים, החרדים שהם בקואליציה לא מסכימים לדבר הזה, אתם באופוזיציה, תצביעו בעד. כן, בוודאי, מה זה, אנחנו נצביע בעד, אנחנו במרץ, אנחנו מובילי העניין הזה, אני לא אשכח שאני התחלתי את המאבק הזה ועמדתי בראש ועדת הסמים, בתור חברת הכנסת הראשונה שתומכת בלגליזציה, מה לא אמרו לנו, קראו לנו סטלנים ועזועים, וזה אמרו לנו זה בחיים לא יהיה וכולי, והנה זה מתגלגל לממשלה ולוועדת השרים, וזה בהחלט... אני מאמינה שזה יעבור, גם אם אני האמת צופה קשיים עד אז, אבל זה יעבור בסוף. תראי, יש מי שאומרים שמדובר בפתיחת דלת לסמים קשים יותר. את ביצעת דיונים רבים בנושא בוועדה כאמור. לא מדובר בפתיחת דלת כזו? לא, האמת שהתיאוריה הזאת הופרכה כבר לפני לא מעט שנים. קנאביס הוא חומר בין הפחות ממכרים והפחות מסוכנים שיש, בטח יחסית לאלכוהול, אפילו יחסית לקפאין. אין שום סיבה שהוא יהיה פלילי, ואם כבר להפך, לעשות לו קרימינליזציה ולדחוף אותו לעולם הפשע ולעולם הפלילי, זאת הטעות, במקום להשתמש בו. בהחלט שמים, זה לא דבר שאני ממליצה עליו לאף אחד, אגב, גם לא אלכוהול, גם לא סוכר, גם לא קפה. אף אחד מהחומרים האלה לא נמצא מחוץ לחוק, ויש דרכים אחרות להתמודד באמצעות סימון, באמצעות איסור נהיגה, באמצעות הגבלת גיל, באמצעות הרבה מאוד אמצעים שלא הופכים אנשים חפים מפשע לפושעים. טוב, צריך לומר שזה מדובר בהצעת חוק שאת יודעת, מפצלת את הקואליציה, אבל האופוזיציה והקואליציה, חלק מהקואליציה, הלכו יחד יד ביד והובילו את זה. הדרך עוד ארוכה, צריך לומר. כן, זה נכון. הרבה מהדברים מתחילים לעבוד עליהם כשכבר נראה שזה נגמר, ואז מתגלים עוד הרבה מאוד קשיים, אבל אין לי ספק שזה צעד מאוד מאוד משמעותי קדימה היום, והוא בהחלט, אני מאמינה שיסתיים בלגליזציה בזמן הקרוב. מי שצורך קנאביס להנאה עצמית, לשימוש עצמי, מתי הוא צריך לדעת שהשוטר, אין לחשש שהשוטר יתפוס אותו? כדאי להמשיך להזין לחדשות ולחכות לידיעה שזה קרה. חברת הכנסת... ולא רוצה להבטיח הבטחות שווא לציבור. חברת הכנסת תמר זנדברג ממרץ, תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו עוברים עכשיו לפני סיום לארצות הברית. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ הגיע לפנות בוקר לעצרת בחירות באוקלהומה ללא מסכה. זה היה למעשה אירוע הבחירות הראשון שלו בשלושת החודשים האחרונים בגלל הקורונה. טראמפ כמו טראמפ דיבר על הטיפול בנגיף בדרכו שלו, כולל שימוש בכינוי קונגפלו למחלה. עוד הקיצה לסינים, הנה. Despite the fact that I have done a phenomenal job with it, I shut down the United States to very heavily infected, but all people from China in late January, which is months earlier than other people would have done it, if they would have done it at all. When you do testing to that extent, you're going to find more people, you're going to find more cases. So I said to my people, slow the testing down, please. By the way, it's a disease, without question, has more names than any disease in history. I can name Kung Flu. I can name 19 different versions of name. זהו, אנחנו מסיימים. מיד אחרינו משכן לילה, ימני זובידה, בתוכנית מיוחדת שתוקדש כאמור ליום המודעות לחטיפת ילדי תימן, הבלקן והמזרח. אנחנו מסיימים. תודה לתמי שם על התרגום לשפת הסימנים. להתראות.